ילד מול שדה. כתבה ריקי זקן. נטוש השדה וילד ממול בא ויוצא, תורק שער ברזל שחור ועורב, עוצר בכביש לאסוף אגוז. והילד קורא לעורב, בוא נחלוק. והעורב כמו לא שומע, אף לא, לבדו עם האגוז. ובשדה טרקטור בא יוצא, הופך את האדמה, שובר את הדממה. לפעמים הילד בא עודר ושב לביתו אשר מול השדה. לפעמים הערפל לא נותן לו לראות, לפעמים יש רק גשם על החלונות. הילד יוצא והשדה קורץ אליו, כן ילדי, כעת הסתיו. נחליאלי מטייל עכשיו, וקשת חולקת מיתריה. משפחת שגולים צועדת בשדה, והילד אחריה. וטרקטור לא חולף, כן ילדי, זה קורה כך כל שנה בחורף. ענן שחור יוצא, ואת השדה כבר רואים בקושי. נטוש השדה וילד בא, יוצא. הילד כבר רוצה שהשמש תצא. העננים כעת ממהרים, עוד רגע מתפזרים. אל תדאג ילדי, השמש תצא מן הערים, תמיד היא מהירה את כל הניצנים, שלמה עם עצמה. ותשוב ציפור מארץ קרה, ויפרח השדה, וילד ממול בא ויוצא, תורק שער ברזל שחור, והשדה מלא באור. ככה האביב, ילד אהוב, חיכית שהאביב ישוב. נשב אביב, ריחו חביב. ושוב העורב, ושוב האגוז, והילד יודע לאן עקבותיו. רץ ילד אחרי עורב, רץ אחריו, שיחלוק עמו אגוז בשדה ערכיו, ועם יתר חבריו. וכאשר השמש באה מסנברת, ילד ממול בא יוצא, והשדה קורץ אליו. הבית ילדי, הקיץ עכשיו. שיר אבו דבו, כתבה ריקי זקן. בודה בודה, בודה בו, אהבה, אבו אבו. מלאו כיסים, תודה, מלאו כיסים, ברכה. בודה בודה, בודה בו, סליחה, אבו אבו, יחד, ידיים של בו. זה פשוט לשיר בודה בו, אהבה, אבו, אבו. בודה בודה, בודה בו, אהבה, אבו, אבו. על גב גמל, כתבה
ריקי זקן. הנה הגמלים במדבר, הם צועדים, יש להם דבשת, אותה אינם רואים. ואם ירשו לי ויהיה מותר, נישא כולנו יחד למדבר. אשב על גב גמל ואתבונן על הכל מעל. והכל סביב רק חול וחול, ואומרים לי להחזיק חזק, אסור ליפול. הנה עוד גמלים במדבר עוברים, תמיד נחמד לפגוש עוד חברים. ולכולם אותה המטרה, להגיע אל נווה המדבר עם דקל ונהר. אם ירשו לי ויהיה מותר, אבנה כאן אוהל ואני נשאר. אגם בים, כתבה ריקי זקן. הנה באה הרוח ובאים עגלים, על חול חם יושבת אגם, שרה עם ציפור שיר לים. הציפור מותחת כנפיים, ואגם עומדת על הראש. ציפור קרובה ללחיים, מנשקת את אגם בלי לחשוש. והכלב של בלה השכנה גם רוצה לנשק, מתקרב על ראשה אי הפוך של אגם, נותן בלחי לק. מתגלגלת אגם על החול החם, שרה עם ציפור שיר לים. הנה באה הרוח ובאים עגלים, ציפור עפה בשמיים חסרת מעצורים. גם אגם רוצה לעוף על גב ציפור אל השמש היפה, אך הציפור עפה את אגם לא שאלה, כאילו השמיים רק שלה. קמה אגם לקפוץ גבוה, לשבור גל, מותחת ידיים גבוה למעלה, עד כמה שאפשר. צועקת לשמש, שילחי לי כנפיים, אם יהיה לך מותר. צוחקת אגם, צחוקה, מנשב עם הרוח, שובר גל מלוח. ועוברת הציפור, מנשקת בלי לחשוש, ואגם עומדת על הראש. שיח פרפרים, כתבה ריקי זקן. לא יודע איך קרה ואיך לומר, שמעתי את הפרפר, הוא לחש שהוא חופשי ומאושר, ואין גבולות במקום ממנו הוא בא. הבט, אמר הפרפר בקול קטן, דברים תמיד חולפים ומגיעים בזמן, אם לא היום, אולי מחר. זה מה שאמר הפרפר. חשבתי שחלמתי, ואולי ליום אחד קצת השתגעתי, כי לא זכור לי שפרפרים אומרים. התלבשתי, יצאתי, בדרך שרו ציפורים. לא יודע איך קרה ואיך לומר, שוב עצר לידי פרפר, לוחש בקול קטן וכבר מוכר,
שוב אומר שהוא חופשי ומאושר. מוכרח הייתי, אז בדקתי, שרתי שיר מוכר, והפרפר גם שר. איזה רגע נהדר, יכולתי לחשוב שמשהו לא בסדר כבר, כי מי שמע פעם פרפר שר. ואם תגיע יום אחד אל אר גבוה, תמצא שם ארסל תלוי בין שני עצים תמרים. שב שם ותנוח, ויגיע אליך הפרפר לסוח. להיות שמח, כתבה ריקי זקן. אתה רוצה להיות שמח, והאושר בא בורח, קורץ ממגלשה, אך הברך התנגשה. במי, במה, לא יודע. אתה רוצה להיות שמח, והאושר בא בורח, מריח מתוך פרח, אך האצבע נתקרה. והפרח כה יפה, לא נראה שהוא דוקר. אתה ממהר למקום אחר. להיות שמח ולדעת להיזהר. ילד מתגבר, כתבה ריקי זקן. הפצע הגליד, עבר ולא חוזר, כעת אינך רוצה להסתתר. הפצע הגליד בכל יום יותר. בכל יום יותר אתה מתעורר, אתה ילד מתגבר, הכל עובר, אתה אומר. ממשיך אל המחר, מהפצע שוכח בכל יום יותר. בכל יום יותר אתה מתעורר, מהפצע משתחרר. הכל עובר, אתה אומר. שלושה חברים על אר, כתבה ריקי זקן. השחר עולה ויצאנו לדרך שמעולם לא צעדו ברגלנו לפני. לא ידענו מה יהיה. איתה התרגש לישון שם באוהל, ולרוני חיכה שם חבר. אני רק רציתי להגיע לנער הקסום, החבוי בצד השני של העמק. השחר עולה לאט לאט בשביל צר על צל ההר. צעדנו
שלושה. ואיתי סיפר ללא רבב, ואני ורוני הקשבנו לכל קורות חייו. גם היער הקשיב לו, כל ציפור, כל חגב, והוא התרגש עוד כשמצאנו שדה רחב. עיניו הירוקות נצצו כאילו הוא מצא זהב, והוא רץ אליו. שדה על צל ההר, ואיתי אין ממנו מאושר. זה היה רגע נהדר, רצנו כולנו בשדה ועצרנו על השביל הצר. התיישבנו בין גזעים ומוכרחים היינו להמשיך לחצות את הנער, ועם נעליים אי אפשר, ואיתי כבר עבר. ואני באמצע הנער, והנער שוצף קוצף ותכף יתלף. איתי בא עוזר, אין כמותו חבר. ורוני עוברת, בקושי מצליחה לדבר. רוני התעייפה, ואיתי עושה לה שק קמח, ומרחוק יש מנגינה. פתאום ראינו המון אנשים שרים ורוקדים. הצטרפנו לחוגגים, על אף שלא ידענו למה יש מסיבה. רוני ביקשה מנוחה, וקיבלו אותנו בשמחה. סיפרנו דרכנו לאן, אמרו לנו בקרוב נגיע, והצביעו על קצה ההר קרוב לרקיע. החלטנו להמשיך ולמהר, חשבנו את הדרך לקצר. חצינו את הגשר, למעלה ישנה דרך סלולה. איבטנו זה בזו, חשבנו אין ברירה, ועם ברכיים וידיים טיפסנו את ההר. כן הגענו לפסגה, והכל ירוק נוצץ, ואיתי מצא את האוהל שהוא רוצה. רוני מצאה את שחף, ואני מיירתי לטבול בנהר, הנהר הקסום בקצה ההר. וכשיצאתי ישבתי גבוה וחלמתי על תפוחים. ישן כמו מלאך מיכאל, כתבה ריקי זקן. כוכב מתנפץ בין גלי הים אל תוך השקט, צולל עמוק. מיכאל מביט מרחוק. חולם על הגלים ועל הרעש שהם עושים. חולה מיכאל על הים. אל תוך השקט צולל עמוק, מתחת לקרית יש לו תמיד משקפת וטלסקופ, שיוכל להביט אל האופק הרחוק. מיכאל צולל בעומק, מוצא את הכוכב, אל המיטה הם שוחים יחדיו. עייף מיכאל, עייף לו כוכב. גל מתנפץ, הביא עמו שקט נוצץ. אור ירח מלא על גלים שט לאט. ישן כמו מלאך מיכאל, וכוכב דואג לו מלמעלה, עליו מסתכל. ישן כמו מלאך מיכאל.